נמצא איתנו כאן רב מג"ב דרום, הרב אלימלך חורי. שלום לך. שלום וברכה. כבוד הרב. יחד איתו נמצא רב פקד נוריאל גבאי. למעשה, חברים, עם פרוץ הקרבות בשמחת תורה, הפלוגה שלכם מנעה את התפשטות הזוועות. קרבות עזים שניהלתם, ובהם לצערנו טובי בנינו נפלו. אני מעוניין לשאול אתכם מספר שאלות. כבוד הרב, שבת בבוקר, שמחת תורה, יהודי חושב שבסוף היום הוא יחגוג וירקוד עם התורה, והנה נופלת עלינו הזוועה הזאת. תחזור איתי בבקשה לבוקר הזה. כבר בדקות הראשונות כתושב שדרות, כשאני שומע את כל האזעקות, אז בסדר, יש אזעקות, זה נורמלי, הקצב קצת חריג, מתחיל להבין שיש משהו, אבל לא עוברים אולי 2-3 דקות, ואז אני שומע צרורות. אז אני אומר, זה לא קסמים, יש פה משהו אחר. ומי שבלם את האירוע הזה, נמצא פה אחד הקצינים שלנו, רב פקד נוריאל, ועוד המון אנשים שפשוט קפצו מהבתים, מי שהיה בגזרה היה, מי שהיה כוננות היה, מי שלא הגיע מהבית, ובעצם לדעתי מנעו פה אסון הרבה יותר גדול. נוריאל, אז בוא נחזור לבוקר הזה מנקודת המבט שלך. אני מרגיש ברמה האישית שקדוש ברוך הוא היה איתי ביום הזה, בצורה חד משמעית. אם אני חוזר ל6:30 בבוקר והמחבלים לא היו פורצים לכיוון מזרח, ולא נעים מזרחה, נעים באותם כמויות לצפונה. היינו רואים אותם באשקלון, והיינו רואים אותם באשדוד, והיינו רואים אותם בחולון ובראשון לציון, אבל לשמחתי הרבה הם פגשו את טובי עם ישראל, את היחידות המיוחדות שלנו, בצומת יד מרדכי, יחד עם יחידת הסמ"ק שלנו, ששם מתבצע קרב בלימה מדהים, ובולם שם 27 מחבלים, שהיו מתוכננים כבר על אופנועים לעלות צפונה. שעתה יפה של משטרת ישראל, ואני חושב שזה רגע לומר לבורא עולם, תודה שבחרת בנו כשליחיך, שהיינו כלי אגב לשליחותך באירוע הזה, ואני אישית, ברמה אישית מהעולם שבו אני גדלתי, ואני מדבר בשם עצמי בעיקר, ברגע הזה, אני חושב שזו ההזדמנות שלי בהכרת הטוב שלי לקדוש ברוך הוא, עליה אנחנו מחויבים, שהוא השאיר אותי מפוקס, שהוא השאיר אותי מסודר, שהוא שמר לי על האנשים שלי, שבעצם אף אחד לא נפגע. נוריאל, קודם כל אתה גיבור ישראל, ועם ישראל חב לך חוב גדול מאוד, והשם זיכה אותנו באמת בלוחם כמוך, והשם זיכה אותך גם בזכות להגן על עם ישראל, ובאמת אני מודה לך מעומק הלב בשם עם ישראל על מה שעשית עבורנו בשבת הזאת. כבוד הרב, אנחנו צריכים לסיים, למרות שאפשר לשבת פה ולדבר איתכם עוד יממה שלמה. אני רוצה לסיום, אתה יודע, השבת הזאת שבת שלא נשכח הרבה שנים, ידברו עליה עוד הרבה שנים צפונה. ובכל זאת, כמו שאומר נוריאל, היו בה גם ניסים גלויים, היו בה גם רגעים שבהם ראית את השם באמת מתגלה בכל כוחו ובכל יופיו. איפה אתה ראית בשבת הזאת את אורו של השם מתגלה? כמו שאתה אומר, אנחנו צריכים פה סדרה שלמה לספר את כמות הניסים שהיו. אני רק הוא הזכיר פה במילה אחת על יד מרדכי, אני לא יודע אם אנשים מבינים, אני מעריך שלנו צופים מאזור הדרום, בטוח מכירים את הצומת הזאת, ורק טיפה להבין על איזה נס מדובר. 6:30 בבוקר, מה שהזכיר נוריאל היקר, הם נמצאים, מגיעים לכיוון הצומת, הדקה לפני יוצאת הפקודה פרש פלשת, יוצאים, יש לנו בסיס בתוך יד מרדכי בקיבוץ, של מג"ב דרום, הם יוצאים לחסום את הציר. אני שמעתי באוזניים שלי, הייתי שם גם לאחר מכן עם הלוחם שנטרל את המחבלים, הוא אומר, לא עובר 40-50 שניות, מגיעים עשרות מחבלים. זאת אומרת, רק נחשוב על סיטואציה שהוא החליט לצחצח שיניים, או אפילו לתפוס מחסה, כי יש אזעקות. אף אחד לא מחייב אותו לצאת כשיש טיל נופל עליך. 40 שניות הוא היה מתעכב, בוקר, כשהוא מתעורר תחת אזעקות, הם כבר היו אחרי צומת יד מרדכי. ומי שמכיר, אחרי צומת יד מרדכי כבר לא רלוונטי, נגמר האירוע. מה שקרה לנו בדרום זה כל הארץ, כי אתה לא יודע מאיפה הם נכנסו, אשקלון, אשדוד, בת ים, חולון, תל אביב, חיפה, הכביש לפניהם. הם נבלמו 40 שניות לפני שהם הצליחו. וכולם חוסלו, 8 אופנועים, יש לי תמונה עם האופנוע של החמאס,
שם על הצומת, ממש עם השלט יד מרדכי בכיוון באר שבע, על הצומת, נבלמו שנייה לפני. זה נס שאני לא יודע אם אנשים עדיין מעכלים אותו בכלל. מדהים. היינו בסיטואציה של הדרום בכל הארץ מיד אחרי זה. זו דוגמה אחת. עוד דוגמאות יש למכביר, יש לנו לוחמים שהם היו פצועי אנוש, שהמסוק לא רצה לפנות אותם בכלל. אמר לי לוחם, ביקרתי אותו בבית חולים, החובש אמר חבל על המקום במסוק. והיום דיברתי איתו בטלפון. הוא מתפקד כמעט רגיל. כמעט רגיל. יש לו כדורים בבטן, כדורים מצלעות נשברו לו, דברים ודיברתי היום עם עוד אחד, גם שהיה פצוע קשה, שעדיין לא רואה בעין אחת, גם מוגדר אנוש בכפר עזה, בקרב בכפר עזה, גם ראיתי אותו לפני יומיים, הגיע לאירוע שעשינו בצאלים, הגיע אמנם עם מקל, אבל זה אנשים שהיו מצב אנוש, והניסים ככה בלי הפסקה. כבוד הרב, נוריאל, תודה לכם. באמת, אנחנו חייבים לכם כולנו חוב גדול, באמת. ותשמרו על עצמכם, תשמרו עלינו. אנחנו משתתפים בצערכם על כל החברים היקרים, הגיבורים הגדולים שנפלו בשבת הזאת. ובעזרת השם, באמת, נצא מהימים האלה מחוזקים, ובכוח שלכם כולנו נטען, ונהיה עם חזק יותר ומשופר יותר, בעזרת השם. ברשותך מילה אחת. משפט אחד, בבקשה. נמצא איתנו מרן ראש הישיבה, אז כן חשוב לי לומר שאת כל הכוח, לפחות אני בתור רב מג"ב דרום, מקבל מראש הישיבה, וצריך לומר שהרב ויית אליי חסד, הצלחתי להגיע אליו ממש בשבועות הראשונים של הלחימה, להערכתי בסביבות 40 דקות ישב לשמוע ולברך, יש לי סרטון שהוא מברך את לוחמי משמר הגבול, וזה הכוח שאנחנו מקבלים. מרן ראש הישיבה אומנם נמצא עמוק בתוך הישיבה ובתוך התורה והפצת התורה, אבל מה שהוא עושה גם למען הלוחמים, וגם אומר את זה בשיעורים, ורואים את זה גם פה בהילולה, אמץ לוחם, פרשת השבוע זה יששכר וזבולון. זה, אני חושב שמי שרוצה לעשות עסקה נכונה, זה רק לעזור לישיבה, ולחזק את מרן ראש הישיבה, כי מרן ראש הישיבה זה אומנם גדול בתורה וגדול וכו' וכו', אני לא נמצאים פה תלמידי חכמים, אני קטונתי מלהגיד מי זה מרן ראש הישיבה, אבל במישור הציבורי אני רוצה לומר, במישור הציבורי מרן ראש הישיבה זה אבן דרך, זה מצפן, זה המצפן הכי מדויק שיש היום בדור, ואני חושב שמי שרוצה להיות שותף, זה בישיבה הקדושה, מי שרוצה להיות חלק מהתורה, מההפצה הזאת, וגם עם כוחות הביטחון, כי את הכוח שהישיבה נותנת, אני מקבל, ואנחנו מעבירים את זה הלאה ללוחמים בשטח, לאנשים, אני מעביר להם את הקמאות, קיבלתי קמאות מהישיבה של יושב בסתר עליון, הוא ביקש ממני לומר ללוחמים חובות הלבבות, קניתי להם ספרונים, לעשות שיעורים, וכן על זה הדרך, הכוח והאור שלו מאיר גם במרחב מבצעים מג"ב דרום, וגם בכל כוחות הביטחון. אז גם לברך אותו ברכת הדיוט, שהשם ייתן לו בריאות וכוח להמשיך הלאה בעזרת השם, וגם לכל הצופים היקרים, בוגרי הישיבה, קחו חלק בדבר הזה, זו זכות ענקית ומצווה גדולה מאוד, וזה מה שישמור על עם ישראל גם בעזרת השם. ברכה על הראש שלכם, באמת, תודה בשם עם ישראל, באמת תודה.